הרבה פעמים אנשים יוצאים מהפגישה עם תחושה שלא היה חיבור, והם לא עוצרים רגע לשאול את עצמם, האם בכלל נפגשתי עם בן אדם שבאמת מתאים לי? עניין של מציאת חן, זה ככה זה משהו שחייב, בסדר? בגלל זה בחור צריך לפגוש את הבחורה לפני החתונה, אפילו פעם אחת, רק כדי לראות שיש לנו מציאת חן, וזה דבר שהוא בסיסי. ולא עם כולם יש מציאת חן. ובעצם מה שאנחנו עושים כשאנחנו מדייקים מי נכון לנו, מי אני ומה מתאים לי, אנחנו בעצם הולכים אני קוראת לזה אזור מסוים. אזור מסוים של בחורים מסוימים שהם מתאימים, בסדר? אם לקחתי משהו, ככה טיפ פה לכל מי ששומע, לקחת משהו בערכים שלי, משהו במידות שחשוב לי, משהו באופי שחשוב, ואפשר גם לפעמים משהו חיצוני, ככה זה יעלום הזוגיות, לקחת את הדברים האלה ואיתם לדייק בעצם מי מתאים לי. ואז כשאני מגיעה לאזור שלי, כי דייקתי מי הבחורים שמתאימים לי, אני יכולה להיפגש עם בחור אחד, עם השני, פה לא היה מציאת חן, פה הכרטיס לא שיקף את משהו באמת, עוד אחד לא היה מציאת חן. אם אני מתחילה לראות שבחור רביעי, בחור חמישי, בחור שישי, אני נפגשת, וזה בחורים שלכאורה כתוב בכרטיס, זה מה שאני רוצה, ביררתי וזה מה שאני רוצה, ולא קורה כלום, אז אני צריכה שנייה להבין מה קורה פה. או שאני לא באזור שלי, והיה נדמה לי שאני צריכה את הבחור החברמן הזה שמדבר עם כולם, ובאמת זה לא עושה לי טוב. אז סתם דוגמה, כן? אז אני לא באזור שלי בכלל, או שמשהו אחר חסום בי, ולכן אני לא מצליח לפתח קשר. ולכן אני לא מצליח להרגיש שום דבר. כי אחרת שוב, מבחינת ההיגיון, אם יש פה את מה שאתה צריך, את מה שאתה רוצה, את מה שאתה מחפש, יצאת עם אחד, שתיים, לא מוצאים חן, אבל אתה באזור שלך, זה אמור להיות זה שמה. ואתה רואה שנפגשת עם עוד בחורה, ולא קרה שם שום דבר, תבדוק, תעשה את הבדיקה הזאת שנייה, כאילו, רגע, מה קורה פה? אולי משהו בי חסום ואני לא מצליח, אין מציאת חן, כי אני פשוט לא מצליח לפתוח אצלי משהו. או כמו שאמרנו, משהו באמת, בנתונים האלה זה לא מה שפותח לי את הלב. חשבתי שהרבה פעמים אומרים לבחור נורא עדין ורגיש, את מי מכירים לו? את העדינה והרגישה, והזאת שלא מדברת, כי גם הוא כזה. ולא קורה שם כלום. זה נורא קשה שיקרה שם משהו. ואז כאילו, רגע, כולם מכירים לי רק את הבחורות האלה, כי אני נורא כזה. אבל בעצם מה שהוא צריך זה מישהי שקצת יפתח אותו. אז כנראה הקיצוניות זה לא יתאים. אבל מישהי שקצת פחות עדינה ממנו וקצת יותר מדברת, אולי שם משהו ייפתח. כאילו לנסות כל הזמן לשים לב אם אני נמצא במקום הנכון שלי. וזאת עבודה מאוד מאוד חשובה. אני חושבת שככה באמת אני רואה את האימון כמקום באמת לעשות את העבודה הזאת, לראות האם אני נמצא במקום הנכון שלי. לפעמים צריך לחשוב, האם אני בכלל יודע מה אני רוצה ועם זה אני נפגש.